אני דורי מנור, משורר, מתרגם שירה, עורך שירה, ובחרתי מתוך פרויקט בן יהודה את אחד השירים האמריקאים הגדולים של המאה ה-19, במקור The Raven. בעברית, העברית של ז'בוטינסקי, העורב. ז'בוטינסקי הקדיש את התרגום המופלא הזה לאמו. כחצות ליל קור וסער, את אני שבור הצער, בספרי חוכמה נשכחת, הסתכלתי נים וער, בקשקוש סתום בדלת, קל כדפק יד נכשלת, יד חוששת, יד שואלת, מחסה לדל, עוגר. זה אורח? כל החשתי. זה אורח, זר, עוגר, זה אורח, לא יותר. זכורני ליל עצבת, סופת חורף מייבבת, אש קיריים נעזבת, גוססה ואור חיוור. ליל אין סוף, אין קץ לחבל, לא הועילו ספרי הבל, השכיחני את האבל, את הצער הבוער, את לנורה, שנמוגה כהימוג חלום עובר, כחלום ולא יותר. וילונות תומים מרחש, צקו לחש, הגו נחש, ארגמן יריע משי נפי מטה והסדר, להרגיע לב קודח אל עצמי וכל בוטח, שוב אמרתי, זה אורח, מלך לילה מאחר, גר אחד טועה בדרך, זר בנשף מאחר, זהו, זה ולא יותר. נח לרוח היגע, שב ליבי להרגע, וקראתי, הו, הסלחנה, לא יכולתי לברר מה זה, יד קלה דופקת, או רצפת חדרי שורקת, כי נרדמתי לי בשקט, תרדמה ואיני מבאר, ופתחתי את הדלת בעודני מדבר, אפלה, ולא יותר. ובתהום רבה סקרתי, והחרשתי, והרהרתי הרהורים שפה, ונחלד מעולם עוד לא הרהר, אפלה ולא נאורה, דומיה ולא נאורה, ופתאום השם לנורה את שלוות הליל ניכר. את השם אני לחשתי, הד באופל התנער, הד באופל, לא יותר. וחזרתי דום לשבת, ולבבי וקל להבת, ופתאום שנה הדפק, אך כעת מצד אחר. אז אמרתי, זה הרוח מדנד תריס פתוח, על הקיר מקיש הלוח, סוד הקשף מתברר. חלוני יפתח הביטה והקשף יתברר, זה הרוח, לא יותר. הרימותי את מסגרת החלום, וגדל תפארת, בא עורב, ישיש כנצח, בא גבוה וקודר, בא יהיר כלורד בריטני. בקידה לא ברחני, והמרי לו זכורני לתבנית תחת הנר, לתבנית של ראש אתונה על קירי, ואור הנר שמה נח ולא יותר. בעיניים בו דבקתי ומתוך חוצבי שחקתי, על גאות פניו שחקתי והטלתי בו לאמור, קרבלתו מקצת נקרחת, אך ליבו לב על פחד, אלופי מעמק שחת, בו הלל שליט ישור, מה שמך ואין שרי תופת, שם באופל גי אחור, ויקרא, אל עד אין דור. כה אמר, ברור שמעתי, את המוה לא תמעתי, אם כי איתם לא הבנתי, לא יכולתי עוד לפתור. מי שמע כיבות אבונה, חנפי טרף, תוך מעונה? מי על סמל ראש אתונה, כה ולל חזה ציפור, אוף? מוזר, קודר כחושך. אז מראה, קדמון, שחור ונקרא על עד אין דור. אך לא זה, לא ראש הניה, ואחרת לא הביע, כי אולי בזאת ליבהו נשתפך עד המקור. נחקפו על האנדרטה. ולחשתי, למה באת? כי מחר מבית צרת העוף תעוף אל אור ודרור. כתקוות, כאח וריה, נוס תנוס אל אור ודרור. הוא קרא, על עד אין דור. נזדעזעתי,
כי הפעם בא אמרהו אמרתם, ואמרתי, בעליך לימדך ויום מצור, איזה דח נואש מצבר, מעוני יגון ושבר, שצמא שלוות הקבר, ופרש מגיל ואור, שחדל שירי תוחלת, עד היו לו למזמור המילים, על עד הנו. בעיניים בו דבקתי, מתוך עוצבי שחקתי, וכיסא סגול קוננתי מול הנר והציפור, ונשענתי נלאה רוח לכתיפת קרב לנוח, והוספתי דום לסוח, רים נפשי, צמא לפתור, מה ניבא לי האורח המוזר והשחור, בקריאת על עד אנדו. דום חקרתי והרהרתי, דום בזיו עיניו סקרתי, מבטו לעומקי נפש חדרני עד לבאור. חזיונות ללא הביע, דמיונות ללא הגיע, על כסאי לאט הרתיע נר השמן גלי אור. הוי אותה על קר המשי הסגול מגלי אור, אראה על עד אנדו. הס, מה זה? הקטורת ריח? הד כנפי אראל פורח? רחשן אוזני מרגשת, עם עיניי סגי נהור? לא נידני אל עדנה, זה צירו מביא לי הנה, כוס מרגוע, תנה, תנה, כי ערווה, ובל לזכור, תן למחות זיכרון לנורה, תן לשכוח ולשכור. סחרוף על עד אנדור. אוף כנף, אוסר של מטה, חנבי עונה לי אתה, והיא מי שהטילך עם סופה אוצר שחור, כי על כן נידחת הנה, לנבטי ששר ממנה גיל ואושר, ויחסן הליל צל מוות, בי, אמור, היפרח צורי הישע, האמצא את הר המור, ויקרא על עד אנדו. אוף כנף, אוסר של מטה, מעני נביא נתת, נא חנני והודנה לליבי רבוי ממרור, אם מקבר אעבור אל גן עדן המסתורה, בו תופיע לי לנורה, ואת על מוות, על מת אור, אם אראנה ורקיע מזהירה ונזר אור, ויקרא על עד אין דור. צא ולך שטן. רעמתי וחרון אפי, וקמתי, שוב לסער, שוב לתופת, שם יאה לך מדור, אל תשאיר נוצה שמתה, עוד לשקר זו ניבטע, אל ביתי פרצת פטע, והבאת בו מגור, אל תפריע, צא, עוזבני, ערירי, ודמי ודרור, ויקרא, על עד אין דור. ונשאר, נשאר נטוע, לא ינוע, לא יזוע, לא יסור מראש אתונה, ולנצח לא ימור, ומבט עיניו מביע חלומות שטן מריע, והנה אותו מגיע ומרתיע צל שחור. ונפשי לאור וחופש, מהכתם השחור, לא תקום על עד אין דור. הערת המתרגם לתרגום העורב. במקור האנגלי, פזמונו של העורב המסיח הוא Nevermore. הוראתו, לעולם לא, או לנצח לא. וכן גם הוא הועתק בנוסח הראשון של התרגום העברי, מולדת סתיו 1914. ואולם באר את גרפו במאמרו חוכמת החיבור, כי בחור בחר במילה Nevermore דווקא בגלל צלצולה, בגלל הברתה הסופית אור, שהיא, לפי דעתו, מתאימה ביותר לתוכן ולרוח של הפואמה. ולכן בנוסח המופיע כאן, תורגם הפזמון הזה על ידי צירוף המילים על עד אין דור.